לוקחים את הקטע של היומיום של כ"ב אדר א', והרבי כותב בשם אדמו"ר הרש"ב, שהוא כותב באחד המאמרים, הד סעודה שלישית היום לא, היינו שאין צריך פת, אבל צריך לטעום איזה דבר, כמו שאמר רבי יוסי, יהיה חלקי מאוכלי ג' סעודות. זאת אומרת, בחז"ל, בגמרא, הגמרא אומרת לנו שיהודי חייב לאכול בשבת שלוש סעודות, עם כל מיני שבחים לעניין הזה. אז למה פתאום, מאיפה זה לקוח? זה לקוח מזה שבסיפור של המן, כשמדבר שהמן לא יורד בשבת, אז שם כתוב, מוזכר האוכל שלוש פעמים. אבל פעם אחת, פעמיים בחיוב ופעם בשלילה. אז פעמיים של חיוב זה סעודה של יום שישי בערב, וסעודה ראשונה, ופעם שנייה זה סעודת שבת בצהריים. סעודה שלישית, שם כתוב לא. ולכן אומר הרבי, זה הסיבה אחד הסיבות שבמנהג חב"ד, סעודה שלישית אוכלים רק אוכלים, בגלל שרבי יוסי אומר שיהיה בין אוכלי סעודה שלישית. אבל תואמים, אוכלים מזונות, או לא עושים סעודה ממש. זה דבר ראשון. דבר שני שרבי כותב, שאחד התורות שאדמו"ר הזקן אמר בבואו ללוזניה, אדמו"ר הזקן גר בכמה מקומים, בלעדי, אחרי זה בלוזניה, אחרי זה. אז הרבי אמר ככה, לעולם, יש מאמר חז"ל שאומר במסכת ברכות, לעולם יהיה אדם זהיר בתפילת המנחה. מה מיוחד היתרון של תפילת מנחה על תפילת שחרית וערבית הוא זה, שזה באמצע היום, בשעה שבני אדם עסוקים וטרודים בענייניהם. אתה עדיין עסוק בביזנס, אתה צריך להפסיק באמצע העבודה, אז הם עוסקים, טרודים בענייניהם, מפסיקים לתפילת מנחה. וזהו לעולם, עבודת האדם בעולם הזה היא שיהיה אדם, שיהיה מאיר ופועל במידותיו. זהיר מלשון מזהיר, יאיר. היינו שההתגברות הצורה על החומר, וזה ניכר בעניין של תפילת מנחה. כי בתפילת מנחה אתה שם לב שבן אדם מפסיק את העסק, ואומר, העסק הוא אמצעי, המטרה היא להאיר את העולם בדרך תורה ותפילה, אז אני מפסיק, הולך להתפלל, ו... ממשיך את העסקים אחרי זה. בהלכה, אנחנו עדיין בהלכות בשר וחלב, וזו שאלה שהרבה פעמים שואלים אותנו. בשר וחלב קרים, אפשר לשים אותם במקרר באותו אחד ליד השני, אז אין שאלה שאין לי בזה בעיה, כי בבשר הקר לא יעביר שום דבר לחלב, וגם הפוך. אם שני המאכלים יבשים לגמרי, צריך לוודא רק שלא נדבק ממאכל אחד בחברו, זאת אומרת, לא, לפעמים נוזל קצת מהחלב, אז אתה צריך לנגב את זה, אבל מותר לאחסן אותם ביחד במקרר, גם כן בין איזה בעיה. רק כדאי לנגב קצת. ואם היה אחד המאכלים לך, מאכלים לך, צריך לשטוף אותו במים קרים או במים קושרים, ואין איזה בעיה. חתיכת בשר קרה שנפלה לתוך חלב קר, רק צריך להדיח את הבשר היטב במים ומותר לאכול אותו. אבל אם חלב, אבל את החלב, כיוון שלא שייך להדיח חלב, אז מותר לשתות אותו אפילו בלי הדחה. זה היום, זה ספק כבר, ב-18 דקות זה יספק, אבל מבחינת בעיקרון, אין לזה בעיה. בתפילה, אנחנו עדיין בהודו. או מה, בשר קר או בשר תפוח?
קר כפו אותו דבר. כל עוד שזה לא מבושס, שזה לא מבשל, זה לא עובר טעם. אז לא עובר... יש לי חתיכת בשר חי על השיש, נשפך עליה כוס חלב. כן. תנגב את החלב, את הבשר, תשטוף אותו, שלא יישאר חלב. אתה תגיד לי, בשר לא סופג? לא במהירות כזאת. לא לוקח לו זמן. אז אנחנו עכשיו בתפילה בהודו, אז אנחנו אחרי שהסברנו קצת את השלושה הפסוקים של הישועה של השם צבאות עמנו, להשם הישועה לא מחבר לך את החסל, להשם צבאות עמנו מתגלנו לכף סלע, להשם צבאות אשרי אדם מתח בך, שמושיע המלך יעננו ביום קורינו, אז אנחנו אומרים הלאה, הושיע את עמך וברך את נחלתך, אומרים ונעשה מדע העולם. אומרים לקדוש ברוך הוא, תושיע את עם ישראל וברך את נחלתך. מה זה נחלתך? מקום שלך, לא? אז מה הקדוש ברוך הוא צריך לברך את המקום שלו? מה זה נחלתך? נחלתך זה עם ישראל גם כן. אבל נחלה זה מלשון שגם אלה שהם רק נחלה. משהו שאתה מעביר, לא נחלה. בדיוק. זה כמו נהר שמעביר. אז הכוונה היא שהקדוש ברוך הוא, גם אלה שהם לא מרגישים עמך, הם רק נחלתך. גם אותם כולל. גם אותם צריך לזה. זה הכוונה של העניין. שלנו יום טוב, בשורות טובות, שבת שלום.